היי, אני מיכל זריאן, לוחמת טקוונדו, חברת נבחרת ישראל וחברת הסגל האולימפי, מקום חמישי בעולם באליפות עולם לבוגרים, מכוונת לטוקיו 2020. אני בר ראובן, לוחם טקוונדו כבר 19 שנה, חבר נבחרת ישראל והסגל האולימפי ומכוון לטוקיו 2020. משמעות הקשר שלנו, זה ברצ'וק, זה ברצ'וק, זה ברצ'וק, יש לי פה איזה משהו קטן, גם זה ברצ'וק. אלתר כמה? גרוף? יכולה להתמודד עם בנים חזקים עכשיו ובנות חזקות. אני מקבל גם המון יתרונות מהחיבור איתה, זה נראה כאילו על הנייר שכביכול אני מתחרה עם מישהו קטנה יותר וגם במשקל נמוך יותר, ובחורה, אבל... אבל א', זה מדמה מאוד את הסימולציה של מה שקורה אצלי בקרבות. אני נחשב גבוה לקטגוריה והיריבים בדרך כלל נמוכים ומנסים רק להיכנס ולעבוד. והיא עושה את זה הכי טוב שיש מכולם, יותר טוב מהבנים ומהבנות ביחד, והיא גם מאוד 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 חזקה, הרבה יותר ממה שהיא נראית. אני רואה אותו יותר ממה שאני רואה את המשפחה שלי, אבל בזמן הפנוי גם, אני אוהבת להיות איתו, כי אנחנו באמת אוהבים אחד את השני ויש חיבור שהוא אמיתי ובאמת כיף. היא מכירה אותי יותר טוב מכולם, אני יכול להגיד לך גם יותר מזה, בתחרויות זה סופר חשוב שאנחנו אחד עם השני, כי אנחנו אלה שבאמת אומרים אחד לשני לפני הקרב, אחרי הקרב, תוך כדי הקרב, מה צריך לעשות, מזכירים אחד לשני מה אנחנו עושים, למה אנחנו פה, מה העבודה. טקוונדו, זה קרב מאוד מאוד אגרסיבי, מאוד מאוד חזק, ואם מתמקדים באמת רק באגרסיביות או רק בראש או רק במה צריך לעשות, זה לפעמים לא מספיק, לפעמים צריך גם את האקסטרה, את הרגש, את הדבר הזה שהוא שלך, של עצמך, ושם באמת מיך נכנסת לתמונה ויכולה לתת לי את האקסטרה הזאת. אני מרגישה שהרבה פעמים אני באמת עובדת מהרגש, והרבה פעמים דברים שאני, קשה לי לנתח מהראש, אני עושה מפה. ואז בר אומר לי, מיכל, אל תחשבי מפה, כאילו, תחשבי מפה, מה שאת צריכה זה 1, 2, 3, 4, שימי לב לא לעשות את זה, תעשי כך, וכשהיא עושה ככה, אז תגידי עם הטכניקה הזאת. אז בר שם נמצא כל הזמן ויודע לפקס ולשים את האצבע כשאני מתפזרת מפה, אז הוא עוזר לי מפה. החיבור הזה באמת מתאפשר גם בגלל שאנחנו בבן ובת, בקטגוריות שונות, אנחנו לא מתחרים אחד בשני. שני האנשים שהיו מתחרים אחד בשני, יכול להיות שהיו חברים טובים, אבל אף פעם לא באמת היו רוצים את ההצלחה אחד של השני עד הסוף. זכיתי בזה מעבר לספורט, בחיים. אני יודעת שזכיתי בבן אדם מדהים, שאם לא היה לי את הספורט, כנראה שלא הייתי פוגשת אותו. ומעבר להכל, זה חברות לכל החיים. כנ"ל אותו דבר להפך. וואי. מוות בייסורים.